ניקור מותני זו בדיקה שגרתית הנעשית תחת הרדמה מקומית באזור עמוד השדרה המותני בשכיבה על הצד, המבוצעת עשרות פעמים במערך הנוירולוגי, בדיקה ללא כאבים עם מהלך חזרה מהיר לתפקוד תקין. גם בניקור מותני ייתכנו תופעות לוואי. ייתכן כאב ראש לאחר הבדיקה, שבמידה ומתרחש, מופיע בעמידה וחולף בשכיבה. ובדרך כלל חולף לאחר מספר ימים. סיבוכים אחרים נדירים. למדנו במשך השנים כי רבים מהבאים לבצע בדיקת ניקור מותני חוששים מהכאב או מתוצאות מאוחרות של הבדיקה. אני יכול להרגיע אתכם, מדובר בבדיקה פשוטה שנעשית לעתים קרובות, עם מהלך החלמה מהיר, ואין סיבה אמיתית לחשש. היו חששות ופחדים לפני הניקור, כן, חששות רבים. בשבועיים האחרונים אפילו חשבתי לקחת כדורי הרגעה, אבל הסתדרתי בלעדיהם, ואפילו חשבתי לא לעשות את הבדיקה. קודם כל פחדתי מזה שמכניסים מחט לעמוד השדרה ואולי אני אנחה. ממש כאילו פחדתי שאחר כך אני לא צריך ללכת, פחדתי שיחב לי. קודם כל השם הוא נורא מפחיד, ניקור. לפני הבדיקה, כן, היו לי הרבה חששות ו... פחדים, כן, חשבתי שזה יהיה כואב. הבדיקה הייתה, נראה לי ממש בסדר, לא היה כואב. זה היה, בוא נגיד ככה, פחות כואב מבדיקת רגילה של דם. תראה, זה לא חוויה נעימה, אבל לא נוראית בכלל. דקירה קלה מאוד באמת. לאחריה לא הרגשתי כלום. האמת היא שהפעולה הייתה מאוד פשוטה, קיבלתי תדרוך מלא לגבי מה הולך לקרות. הרגשתי דקירה קלה מאוד כדי צורך ההרדמה, ואחר כך כבר... שום דבר אחר. אני מרגישה מצוין, אני שוכבת עם הרגליים למעלה, מה יכול להיות רע? הבדיקה היא לא קשה, היא לא כואבת, יש הרדמה מקומית שקיבלתי, והאמת שלא הרגשתי כלום. אני, עד שלא אמרו לי שהבדיקה הסתיימה, אני לא ידעתי שהיא הסתיימה. לא כאב הדקירה, לא, זה לא, זה לא כואב, אפשר להגיד שכואב. כאילו, סתימה ברופא שיניים זה יותר נורא, אם אני משווה. סך הכל ממש הרגשתי מחט דקה בשביל ההרדמה, ואחר כך באמת לא מרגישים. השד בכלל לא נורא. השד הזה שנקרא ניקור מותני, הוא לא שד בכלל. הוא בדיקה רגילה לכל דבר. אם הבדיקה תוכל למצוא לי פתרון למה שקרה לי, אז זה שווה. זה לא, באמת לא, לא נורא. אנו מקווים שסרטון זה יקל עליכם את החשש וההמתנה לקראת הבדיקה, ושיהיה בהצלחה, העיקר הבריאות.